פרשת והיה עם שמוע היא כל כך מרכזית. האם אין בצד של לא לשמע, מאחר והיא עוסקת בשכר ועונש? שאלה ידועה, הנקראת שאלת היהודים הגשמיים. למה התורה לא מבטיחה קדושה, עולם הבא, אלא מבטיחה מיתר ארצכם, עירו מלקוש וכו' וכו'. תשובה ראשונה, רמב״ם, הקדמה למשנה, אומר יש אנשים שרק זה מדבר אליהם. אם זה לשמה, הם לא יקנו. השקם הוא לא לשמה. זה טוב לא לשמה. הוא מביא דוגמה. ילד קטן, תלמד, תקבל סוכריות. גדל, תלמד, תקבל בגדים יפים. תלמד, תקבל כסף. תלמד, תקבל כבוד. תלמד, לשם שמיים. יש מאמר חז"ל ידוע. מתוך שלא לשמע ולשמע. לעולם יעסוק אדם בתורה של לשמע, צריך לשמע ולשמע. בישיבת הגאון מווילנה היו אומרים, לעולם ילמד אדם תורה שלא לשמע. נקודה. הלוואי שילמד תורה לא לשמע. זה כבר יהיה דבר גדול. פעם אמרו לי, למה אתה תומך בפוליטיקאי הזה? הרי ברור שהוא עושה לא לשמע. אבל למה אתה סומך עליו? לכן אני סומך עליו. כי אם הוא עושה לא לשמע, אפשר לסמוך עליו שהוא יעשה. מי שעושה לשמע, נחלש וזה. זה התשובה הראשונה. תשובה שנייה, רמב״ם, הלכות תשובה, זה רמב״ם וזה רמב״ם. וכי רק תשובה אחת יש לרמב״ם. הוא אומר שמי שעובד את השם ללכות תשובה, השם יעזור לו. אם הוא נותן כסף לצדקה, השם יגריד לו כסף שהוא יוכל לתת צדקה. מי שמתאמץ לעבוד את השם, השם ייתן לו כוח לעבוד את השם. פרק שני. מאחר שנודע שמתן שכרן של מצוות והטובה שנזכה לה, אם שמרנו דרך השם הכתוב בתורה, היא חיי עולם הבא, שנאמר למען יתבלח וארכת ימים. לעולם שכולו טוב, לעולם שכולו ארוך. והנקמה שנוקמים מן הרשעים שעזבו אורחות הצדק הכתובות בתורה היא הכרת, שנאמר, יכרת, תיכרת, הנפש ההיא, עוון הבא. מה הוא זה שכתוב בכל התורה כולה? אם תשמע, יגיע לכם כך, ואם לא תשמעו, אם תשמעו, יגיע לכם כך,
ואם לא תשמעו, יקרה אתכם כך, וכל אותם הדברים בעולם הזה, כגון שובע ורעב, ומלחמה ושלום, ומלכות ושפלות, ושיבת הארץ וגלות, והצלחת מעשה בפסידו, ושאר כל דברי הברית. כלומר, השאלה היא לא רק על פרשה שנייה של קריאת שמע, היא גם על התוכחות בסוף בחוקותיי, וגם התוכחות כי תבוא, עוד הרבה הרבה פסוקים. תשובה. כל אותם הדברים אמת היו, נו בוודאי, ויהיו, ויהיו. ובזמן שאנו עושים כל מצוות התורה, יגיעו אלינו טובות העולם הזה כולן, ובזמן שאנו עוברים עליהם, תקרנה אותנו הרעות הכתובות, ואף על פי כן, אין אותן הטובות, הם סוף מתן שכרן של מצוות, ולא אותם הרעות, הם סוף הנקמה שנוקמין, מעובר על המצוות, אלא כך הוא הכרה של דברים. הכרה של דברים ברמית, סברה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה זו, עץ חיים היא, וכל העושה כל הכתובה, ויודעו דעה גמורה נכונה, זוכה בהלכי העולם הבא. זה העיקר. ולפי גודל מעשה ורוח חוכמתו הוא זוכה. והבטיחנו בתורה שאם נעשה אותה בשמחה ובטובת נפש ונהגה בחוכמתה תמיד, היא הבטיחה שיסיר ממנו כל הדברים המונים אותנו מלעשות, כגון חולי ומלחמה ורעב וכיוצא בהן. כשהוא רואה שאתה עובד את השם במסירות נפש לשמה, אז הוא מסלק את המפריעים וישפיע לנו כל הטובה המחזיקות את ידינו לעשות התורה, כגון שובע ושלום וריבוי כסף וזהב, כדי שנעסוק כל ימינו בדברים שהגוף צריך להם, ולא יישאר לנו זמן לעבודת השם, אלא נשב פנויים ללמוד בחוכמה ולעשות המצוות, כדי שנזכה לחיי העולם הבא. וכן הוא אומר בתורה, אחר שהבטיח בטובת העולם הזה, וצדקה תהיה לנו. זה כדי שנוכל לעשות, להיות צדיקים. וכן הודיענו בתורה, שאם נעזוב התורה מדעת, ונעסוק בבלי הזמן, בעניין שנאמר, וישמן ישורון ויבעת, שדיין האמת, יסיר מן העוזבים כל טובות העולם הזה, שהן, עולם הזה שהן, שהן חיזקו ידיהם לבעוט, ומביא עליהם כל הרעות המונים אותם מלקנות העולם הבא, כדי שיעבדו ברשעתם. הוא רשע, הקדוש ברוך הוא מסלק ממנו כל טובה, שלא יוכל לקיים מצוות ויקבל עונש. הוא שכתוב בתורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, וכו ועבדת את אויביך, אשר השתחנו השם בה. נמצא פירוש, כל אותן הברכות והקללות על דרך זו. כלומר, אם עבדתם את השם בשמחה, ושמרתם דרכו, משפיע לכם הברכות האלו, ומחיק הקללות מכם, עד שתהיו פנויים להתחכם בתורה ולעסוק בה, כדי שתזכו לכם עולם הבא, ויטב לך לעולם שכולו טוב, ותאריך ימים לעולם שכולו ארוך, ונמצאתם זוכים לשני עולמות, חיים טובים בעולם הזה, המביא לכם עולם הבא. שאם לא יקנה פה חוכמה ומעשים טובים, אין לו במה יזכה, שנאמר כי אין מעשה בחשבון ודעת, בחשבון חוכמה בשאול. ואם עזבתם את השם ושגיתם במאכל ומשתה וזנות ודומה להם, מביא עליכם כל הגדלות האלו ומסיר כל הברכות, עד שיכלו ימיכם בבעלה ופחד, ולא יהיה לכם לב פנוי ולא גוף שלם לעשות המצוות, כדי שתעבדו מחיי העולם הבא. ונמצא שעבדתם שני עולמות,
שבזמן שאדם טרוד בעולם הזה, בחולי, במלחמה, ברעבון, אינו מתעסק לא בחוכמה ולא במצוות שבהם זוכים חיי עולם הבא. כן, הרמב״ם העריך מאוד מאוד בזה, כי כנראה זו שאלה שמטרידה הרבה מאוד בני אדם. כן? תשובה שלישית, זה קידוש השם. ספר הכוזרי. כלומר, יהודים עובדים את השם, ואז הארץ נותנת פריה, ונותנת ברכה. קידוש השם, לעיני האנשים, לעיני עם ישראל, לעיני הגויים, וכולו וכולו. שכחתי, לפי הפירוש השני, הקדוש ברוך הוא מבטיח, כתוב בתורה, לא אם תשמעון, אלא אשר תשמעון, כדי שתוכלו לשמוע, אני מביא לכם ברכה. לא זוכר איפה ראיתי את הפירוש הזה. כן, דבר שלישי, ספר הכוזרי, הצלחה, ברכה, או, מלכת שבא, או, איזה מדינה עשירה, או, סימן שהתורה היא אמת, מביאה ברכה, קידוש השם בעולם. שאלה הבאה. ששאל תלמיד, בנוסח מסוים, אבל יש הרבה נוסחות, אמא שלי רוצה שננשק אותה ולי זה קשה. האם אני חייב, זה קשה? תשובה. איפה כתוב בתורה שהתורה זה לא קשה? אין פסוק כזה שתורה זה לא קשה. וכל אחד מבין שיש מצוות קשות. מלחמה, מצווה קשה. פרנסה לפעמים גם קשה. הריון, מה זה לפעמים? כתוב, ארורה אדמה בבורך. מה זה קשה? הריון זה קשה. הרבה הרבה, זונר וחיונר וצער גידי בנים. צער הריון, צער לידה, צער גידול בנים. כבר לאדם הראשון נאמר שזה קשה. מה זה תירוץ זה? שזה קשה. ואהבת את השם אלוקיך, בכל אהבך נאשר, בכל מדעיך, בכל אהבך, בשני יצריך, להתאמץ על פי היצר הטוב, ולשבור את היצר הרע. וכולם מבינים שזה קשה? ובכל נפשך, אפילו נותן את נפשך, בוודאי זה קשה. ובכל מועדיך, בכל ממונתך, בוודאי שזה קשה. איפה כתוב שהתורה זה לא קשה? אדרבה, זה מעלה שזה קשה. כי כי לפום שערה, אגרה. תירוץ שני. ידוע שכיבוד הורים זה קשה. זה לא חידוש. אמר, לא זוכר מי, אביי. טוב שאני יתום. הוא לא התכוון. אבל הוא רצה לומר. כי אבא שלו מת כשאימא שלו נכנסה בהיריון, ואימא שלו מתה כשהוא נולד. אז אנחנו יודעים שזה קשה. רמב״ם, הלכות ממרים. פרק וב.
הלכה זין, עד היכן הוא כיבוד אביהם. אפילו נטלו כיס של זהובים שלו והשליחו בפניו לים. לא יחלים הם, ולא יצייר בפניהם, ולא יחוס כנגדם, אלא יקבל גזירת הכתוב וישתוק. אמנם הוא יכול לתבוע בבית דין את הכסף, אבל זה נושא אחר. מד אחד מוראן, אפילו לובש בגדים חמודות, יושב בראש בפני הקהל, ובא אבי ואמו, וקרו בגדיו, ויקרו בראשו, ויקרו בפניו, לא יחלימם, אלא ישתוק וירא, ויפחד ממלך מלכי המלכים, שציווה בכך. הרמב"ם מביא פה נימוק, כי אדם יכול לטעון, איך אני יכול לעמוד בזה? שאילו מלך בשר ודם גזר עליו דבר שהוא מצייר יותר מזה, לא יכול לפרקס בדבר. קל וחומר למי שאמר, והיה העולם כרצונו. כמובן, אבל בכן, לא להכביד ולא על בניו, אבל זה נושא אחר. זה הגדר של כבוד ושל יראה. שלוש, הכרת טובה. הכרת טובה זה יסוד גדול. ספר חובת הלבבות, שער הבחינה, קילומטרים של דפים על הכרת טובה. הכרת טובה, כמובן, יש יותר גבוה. כי צריך לעבוד את השם גם אם הוא לא עושה לך טובה. אבל לפחות אם עושה לך טובה, שיש לך עיניים, יש לך אוזניים, יש לך ידיים, יש לך תורה, יש לך מצוות, יש לך רגשות, ויש לך דבר, מלא רשימות. הכרת טובה. עכשיו, האימא הייתה בהיריון. הכרת טובה. ולידה זה קשה. מה זה לתת נשיקה לנו זה? הכרת טובה. והניקה, וטיפלה, והשתגעה. הכרת טובה. אפילו מצרים. לא תתאי מצרי כי גר הייתי בארצו. קיבלת הכנסת אורחים בשעת הדחק. בתוך הכנסת אורחים אפשר לקבל יותר טוב מזה. אין בעיה. אל תבוא למצרים, תישאר בכנען ומות מרעב. אז אם זה הכרת טובה, קל וחומר. מכה ראשונה, דם, לא משה רבינו. למה? כי המים הצילו אותו, הכרת טובה. אבל זה סדר לא, אתה מהמים, מהמים בחירה חופשית. הכרת טובה גובר על ההיגיון. צפרדע, כנל, לא משה רבינו. דם צפרדע, כינים. כנל, כי הוא לקח מאפר הכבשן, זרק. וכתוב, ויתמנהו בחול. אתה רואה, ויתמנהו בחול, בחול, אפר כבשן. מה זה קשור? וכי אפר הכבשן הוא חול. וכי... עובר כל היגיון, הכרת טובה. לכלב תשליחון. נבלה, למה כלב? לא חתול. כי כשיצאנו מצרים, אף כלב לא נבח. ראית, הייתה פאניקה נוראה. תן לה כלב. אבל זה לא מתי עם הכלבים. פטר חמור. למה פטר חמור דווקא? הם סחבו כל הציוד. מה, אנחנו סחבנו ביד? אבל זה לא אותם החמורים. איש מצרי הצילנו, אומר המדרש, איש מצרי הצילנו, זה המצרי שמשה רבינו הרג, שבגלל זה הוא היה צריך לברוח ולהגיע והצילנו מן הרועים. אז האיש המצרי הזה הצילנו. זה כבר טירוף, נכון? הכרת טובה. היה פסיכולוג אחד, פסיכיאטר,
בצרפת, יהודי. והוא התמנה מנהל בית החולים לחולי נפש הכי גדול במדינה, שרנטון. והוא ראה שיש שם עוולות. אמר, צריך למצוא אמות מידה למדוד את השיגעון של הבן אדם. הכרת טובה. ככל שאדם, השאלונים, ככל שאדם יש לו פחות הכרת טובה, יותר הוא לא בריא בנפשו. מחקרים מעניינים. אז אם צריך כל זה הכרת, הריף, תשובת הריף, על איזה ויכוח, על בית מרחץ. ואני פסול לדון, רחצתי שם. יש לי הכרה טובה לבית המרחץ. אבל זה מים, הכרה טובה. ככה אפשר להביא דוגמאות. מהבוקר עד הערב. על הכרה טובה. אז זה הדבר השלישי. דבר ראשון, איפה כתוב שמצוות זה קשה, זה קל? אדרבה, לפומצרה. בית, זה הגדר. יושב ראש הקהל. ג', הכרה טובה. ד', יש גדולי עולם שאמרו שכמו הסבא מנוברדוק, שאדם צריך לנהוג כלפי עצמו ביד מאוד קשה לתקן מידותיו, אחרי זה לא ילך. במיוחד ללמוד מידת הענווה, עניבות. איך לומדים עניבות? לך בשוק, תתגלגל ברפש, ואנשים יגידו טיפש. מלמד ענווה. תעמוד, תקבץ נדבות. לא בשביל ישיבה, בשבילך. צעיר לך לעבוד. תיכנס בחנות לחם, תבקש מסמרים. מטומטם. תתפלל מנחה באמצע כיכר הרכבת של הגויים. ילגו. עניבות. אבל הרמב״ם לא נתן עצה כזאת בשונה פרקים. אלא אומר, אני מודיע לך. וכמובן, הקדוש חשב על זה, הקדוש ברוך הוא. אם אתה תכבד הורים, זקנים ותלמידי חכמים, אתה תצא ענב כמו פיתה. כי לפעמים קשה מאוד לכבד את האנשים האלה. ולסיום, מילתא דבדיחותא אמיתית. כן? גם בימינו צריך הכרת טובה כלפי המצרים? זה לא אותם המצרים. אבל זה לא אותם החמורים, אבל חמורים. אבל התורה אמרה חמורים, וזה חמורים. התורה אמרה מצרים, זה לא המצרים. הם גרים שם, אבל זה לא המצרים. כי סנחריב בלבל את האומות. הרמב״ם היה גר במצרים. הרי אסור לגור במצרים. אז יש לי תרצו, זה לא הולך על הארץ, זה הולך על העם, וזה לא אותו עם. הקיצור, אתה לא צריך הכרה טובה למצרים. אם הם יביאו אליהם כל החמאס, נשקול. מה? הכרה טובה לבריטים. צריך הכרה טובה לבריטים, אבל הם בגדו אחר כך. קודם הרב קוק אמר, בכנס תודה על הבריטים, לא באתי לומר תודה, הם לא נתנו לי כלום. זה לא שלהם, זה שלנו. אני בא לברך את הבריטים. כי תכף לתלמיד חכם ברכה. אנחנו עם תלמיד חכם, ילכם ברכה. אבל אחר כך שעשו צרות ולא נתנו לעלות, והשבת השחורה, מאמר של רב זיודה על חילול הקודש, אמר, נגמרו, נגמרו כל הזכויות שלהם. אחרי כל מה שהם שמים לנו,
מקלות בגלגלים, להקים מידה, מדינה ולעלות לארץ וכו' וכו'. כמובן, המאמר הזה צונזר. אבל אחר כך הוא חזר, אחרי שזרקנו את הבריטים. עכשיו יבואו מלרימים ברשימה על כל האנשים. המצרים עשו לנו קצת יותר צרות מהבריטים. מה? נכון. אבל נתנו לנו הכנסת אורחים. הייתה לך הכנסת אורחים, מה אתה רוצה? אבל אתה רוצה להכיר טוב על הבריטים, אני אומר על הבריטים, לא יודע איך. הבריטים עושים ברית מילה, זה רע מולך. מסיבות בריאותיות, כבר דורות. ויש לנו בדיחה. בריטיש. ברית, איש. אז זה ברור שהם עושים ברית מילה. תלמיד ישיבת מור נוברדוק החליט לעשות מבחן אומץ. לטבול במקווה של בית הקברות, שטובלים שם את המתים בחצות. הגיע לשם, רועד מפחד, נכנס למקווה, פתאום הוא מרגיש משהו זז תחתיו, קפץ החוצה לישיבה, ולמחרת חברותה שלו רואה שהוא במצב רוח מדוכתך. אמר, מה קרה לך? רציתי לעשות מבחן אומץ ונכשלתי. אמר, לא תראה, זה קורה, לא לקחת ללב. גם אני רציתי לעשות אתמול מבחן אומץ ולטבול במקווה של בית הקברות בחצות, וכשעשיתי בתוך המים, הרגשתי משהו שנוגע לי מעל הראש, אז מהר מהר רצתי וכו'. ואתה רואה שאני לא שבור. מסקנה, אל תטבלו במקווה. יש שם מקווה באמצע החצר, נכון? נכון? עיגול. עיזו. טוב. עד כאן.